מה? לא, נולדתי בלי. בוקר טוב. בוקר טוב. רבותיי, שלום עתיק. הפרשה שלנו, פרשת בעלותיך, פותחת בנקודה הכי גבוהה, הכי גבוהה שאפשר להגיע אליה, הדלקת הנרות. רש"י הקדוש אומר שאהרון הכהן חלשה דעתו כשראה את כל הנשיאים מקריבים ביום הראשון, הקריב את קורבנו נחשון בן עמינדב, ביום השני נתנאל בן צוהר, ביום כל אחד מביא כרת כסף 30 ומאה משקלה מזרק אחד וכו' וכו'. הוא ראה ששבט לוי אין לו נציג, 22 אלף לוויים מתעלמים מהם, כאב לו. משה רבנו לא יכל לייצג את שבט לוי, לא יגידו שעושה פרוטקציה, הוא אפילו שהוא משבט לוי, הוא שייך לכל עם ישראל. אז מי ראוי לייצג את לוי? אהרון, שהוא ראש הכהנים. שום דבר, חלשה דעתו. למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה בלוויים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם. אנו למדים מכאן שהדלקת הנרות גדולה מכל עבודת המשכן. הרי הם הביאו קורבנות, הביאו הדלקת הנרות היא הגדולה המובחרת שבעבודות. בעלותך את הנרות, התורה מתחילה בשיא השיאים בפרשה, להדליק, להתרומם בעלותך, שתתרומם. ובסוף הפרשה מדברים על מי האכילנו בשר. יורדים לכזאת אהבה שהחיים שלהם לא שווים כלום כי אין להם בשר לאכול. האדם יכול להגיע מכוח הכוונה והרצון לשמי שמיים. כשהוא יורד, הוא יורד כל כך, יורד עד קברות התאווה, עד התאווה שמובילה לקבר. האדם הצדיק הגדול ביותר יש בתוכו תאווה גדולה לא פחות ממנו. כל הגדול מחברו, אמרתי בדרך מליצה, כל הגדול מחברו יצור גדול ממנו. אתה יודע למה הוא גדול מחברו? כי הוא הבין שיצור גדול ממנו. למה הוא גדול מחברו? כי הוא תמיד הבין שהיצר הרע שלו יותר גדול ממנו. יש אחד שהוא לא מבין שהיצר הרע שלו גדול. אז הוא לא מטפל בו. הוא לא נערך בהתאם. הצדיק, הוא יודע שהיצר הרע גדול במידה שלו בדיוק. יותר. עיקר הנפילה ביצר הרע זה השעננות שיש לאדם. השעננות שיש לאדם היא לסרה, הוא רגוע, טוב לו. אני יושב בבית שלי, למה אתה חושב שיצר הרע יבוא ויגיד לי מחר להשתגע? הרבה פעמים רואים אנשים שהיה להם זוגיות טובה, בריאה, משפחה, מה שאומרים, משפחה למופת, עבודה. אתה רואה איזה חיידק נכנס לו. משבר גיל 40. קוראים לזה, זה שטויות. קוראים לזה, פתאום הבן אדם עזב את הבית, השם ישמור, לאן הלך, איפה הוא נפל. אף אחד לא מבין את זה. האמת שגם הוא לא מבין את זה. הוא מנסה, אבל מה זה? מה זה? מה זה? אנשים לא מבינים מה זה. קוראים לזה שטויות, קוראים לזה שמות. משום שהם לא, שקשה, שקשה בשכל, הם לא מאמינים, המערכת הפסיכולוגים, הציבור לא מאמינים בשם יתברך כל כך, הם לא מבינים מה הכוח של היצר הרע, שהם לא מסוגלים לקלוט כמה הרס יש בו, כמה הוא מסוגל להרוג,
אז מה הם אומרים? אז אין להם אפשרות, הם לא יודעים להסביר התנהגות כזאת. אז הם אומרים, משבר גיל 40, ומה תגיד על בן אדם בן 50 שעשה את זה? משבר בגיל 50. ומה תגיד על אישה שעשתה את זה? בייבי בלוז. ומה תגיד על זה? ככה. נותנים לזה שמות. כל זה משום שהם לא מבינים שהאדם, כמה שהוא קדוש וכמה שהוא גבוה, הוא יכול ליפול את הנפילות הכי איומות במקביל. ולכן הפרשה שלנו מדברת על דברים הכי נשגבים. אבל זה חוסר הבנה איך להתמודד עם זה. נכון. לא רק זה, זה לדעת שהוא בתוכך. לדעת שבאותו זמן שיש לך אלמנט ורצון להתקדש, באותה מידה יש בתוכך במקום נסתר יצר הרע שיש לו רצון לטמא את כולך מראש ועד רגל. ואם האדם לא מבין את זה, הוא לא יודע לתת עצות בנפשו נגד היצר הרע. היצר הרע כל רגע לפתח חטאת רובץ. הוא מחכה להזדמנות, הוא יכול להפיל את האדם במה שהאדם אמר לעצמו. 100,000 פעם שהוא לא ייפול, שם הוא יפיל אותו דווקא. כדי לשבור אותו עוד יותר ולהגיד לו, אתה רואה, הדיבור שלך לא שווה כלום. אתה גמור, עזוב. הנה, תראה. ויש לו חוכמות ותבונות. וצריך את זה הרבה עבודת השם. והתיקון הוא בעלותך. הנר תמיד של האש. הפייר. שדיבר עליו רבינו. להשאיר את האש דולקת. ידוע. השלה הקדוש אומר בשם חסיד אחד ספרדי שאמר לו שקבלה בידם מאליהו הנביא. לבטל מחשבות זרות לומר אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. אליהו הנביא אמר את זה, התגלה לאחד מהצדיקים והשלה הקדוש מביא את זה. לבטל מחשבות זרות, לבטל כל היורים. לא רק, צריך לדעת, לא רק מחשבות של העבירה. גם דיכאונות, וגם בכלל זה. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. סעיפים שנאתי ותורתך אהבתי. אבל אש תמיד, האש הזאת היא שורפת. אם האדם לא מדליק אש כל הזמן, הוא לא מבהיר, האש האחרת היא ממלאה את המקום הזה. מאוד קשה לאדם לחיות בהרמוניה עם האש והמים בתוכו. משום שאו האש מכבה את המים, שורפת את המים ומבטלת אותו, או שהמים מכבים את האש. ואדם צריך לדעת לזכות להיות סיר, לחבר בין האש לבין המים, שהאש מחמם את המים, והמים לא מכבים את האש. אמרתי בשיעור השבוע שבמרוקו יש סגולה, זה ידוע. אדם שיש לו בעיות בשלום בית, נותנים לו מתנה סיר. לאשתו סיר בעצם, שיתבשל לו טוב קודם כל, יגמרו חצי מהבעיות. ואם שהבעל אוכל טוב, הוא רגוע, על מה יריב? הוא רגוע, הוא סביר. כל העולם טוב, הכל נע... מתי... אין הרי נועם. כשאין לו מה לאכול, הוא נועם. כן, אבל חוץ מזה, הנביא אומר, השם ישפוט שלום לנו. ישפוט זה בטף. לא מנשום משפט. שביתת גדרה, אתה אומר לשפוט גדרה, בלשון הקודש. גדרה למה? כי הגדרה, השם ישפוט שלום לנו. למה ישפוט שלום? הגדרה עושה שלום בין האש ובין המים. מים לא מחבים את האש, והאש לא מעדה את המים בצורה יוצאת דופן. שומרת עליהם חמים. אני מצליח את האיזון הנפשי. אין לנו איזונים נפשיים, לצערנו. מערכת האיזונים של האדם, אם יכול להיות לו רצון להתקדש כל כך חזק. כשהוא יצא מבית המדרש, יכול לבוא לו בלב מחשבה הכי אבסורדית שיכולה להיות. זה מראה על האדם. הרב דסלר כותב במכתב מאליהו חלק ה', שאל לו תלמיד, זה יזעזע אותך מה שאני אגיד לכם עכשיו, שאל לו תלמיד מיוחד, המידות שלו פלא פלאות. איזה בוקר, תלמיד שלו דופק אצלו בשעה 5 בבוקר, בבית. אמר לו, הרב, יש לי ילד, את החיים שלי אני מוכן לתת לו. אומר, היום כשקמתי,
בחמש בבוקר, לכל הבכי של התינוק, בא לי מחשבה בראש, שאני רוצה שהתינוק ימות. ככה בא לי מחשבה. זה מזעזע. ההוא מסכן, נבהל. בא לו כזאת מחשבה, הוא שואל את הרב, מצליח להקליט להשפז. למה בא לו כזה דבר? איך קורה לי דבר כזאת? איך יכול לקרות לי מחשבה כזאת הזויה? ושם הרב דסלר, במאמר הזה שלו, הוא מתעמק בכוחות הנפש. איך אדם יכולות לבוא לו מחשבות הכי הזויות שיכולות להיות. האם זה אומר משהו עליך? לא. לא. אתה צריך להקליט להשפז? לא. זה רק מראה איך בכל אדם במובחר ובטהור שבטהור נמצא הרע שברע. שזה שורש של עת הדעת. רק כשאדם מבין את זה בהבנה מוחלטת, כמה בכל טוב יכול להיות רע, הוא נזהר איך בכל יום של שמחה יכול לבוא, הכללה הכי גדולה. רק ככה אפשר להבין, כשאדם מבין את זה, את האחור והקדם צרטני. הוא מתעלם מזה פשוט. האדם מתעלם מזה. לא, הוא מתעלם מעצם המציאות כשהוא חושב על זה. הוא מתעלם, אז הוא פותר את הבעיה. אבל האדם מתעלם מזה שיש בו כוח בשחית, אז הוא לא לומד מספיק מוסר. גם כשהכל בסדר איתך, שבניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, כשהכל טוב ונעים, תלמד שלום בית. כשהכל טוב ונעים, תלמד חינוך הילדים. כשהכל טוב וזה אורח ומאיר, תלמד על מידת הכעס. כי הלימוד הזה הוא בעצם ממחיש לך כמה היצר הרע קיים. זה נקרא להדליק? כן. זה נקרא להדליק. להעלות. לא לגרום לאש האחרת לנו. אם יש אש שלך, כשאתה מדליק, לא צריך אנרגיות זרות שיבואו להדליק אותה. וזהו הבעלותך את הנרות. שאדם מעלה את הנקודה הפנימית. רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, אני חושב בתורה כ"ח, שיש קושי מאוד גדול לאדם לדבר לפני השם. מה זה לדבר? אז אני אומר לכם קושי, אז אתם צוחקים. מה הקושי? כולנו יודעים לדבר לפני השם, אנחנו מתפללים, קוראים תהילים. שבוע הייתי בשבע ברכות, קשור לי לדבר. אז אמרתי, אני מכיר את החתן שהוא מופנם. אמרתי לו, אתה צריך ללמוד לדבר עם אשתך. לא ראיתי שהוא ייפגע. שיחשוב שזה מכוון אליו, שיחשבו שהוא לא יודע לדבר. הוא כן יודע לדבר. אמרתי, ופה אני חושב ש90% מהאנשים פה לא יודעים לדבר. אז התחילו לצחוק. אז אמרתי לאחד, אתה חושב שאתה יודע לדבר? אמר לי, כן, אני יודע לדבר. אמרתי לו, בבקשה, תתאר לי איך נראה הדיבור שלך. הוא אומר, אני נכנס לבית. אני מדבר עם אשתי. מה אתה מדבר? אמרתי לו. אני מספר לה. אני משתף אותה במה שעבר עליי. אמרתי לו, תסלח לי. אתה מדבר על עצמך. אתה מספר סיפור. במקום לספר אותו מול קהל באודיטוריום של 500 איש, יש לך צופה אחת, אתה מספר מולה, ואחרי זה אתה הופך להיות הצופה, והיא מספרת על היום שלה. דיברת איתה? לא. דיברת על עצמך. היא דיברה על עצמה. אז הוא אומר, רגע, סליחה. אז תגיד, אתה בא להגיד לי שכל מה שאנחנו מדברים זה כלום? אז מה זה לדבר? מה זה לדבר? אז חייכתי, אמרתי לו, בוא אני אסביר לך מה זה לדבר. אין הרבה דיבורים. אבל כשיש דיבור אחד טוב, אמרתי לו, יש לנו בתורה שני פעמים שיש וידוי, מצוות וידוי. פעם אחת וידוי, כשאתה עושה עבירה, והתוודו את חטאתם. וידוי, כשמקום החטאת, וידוי יום הכיפורים, יש וידוי שני, שהוא וידוי ביקורים ווידוי מעשרות. שני הוידויים האלה, הם שונים זה מזה בתכליתם.
שאחד מתפרשת למילה וידוי להודות, נכון? אם זה היה הפירוש של המילה וידוי להודות, למה משתמשים בזה כשאני מביא ביקורים? על מה אני צריך להודות? על איזה פשעים? עד רבה, אני מביא. השורש הפנימי של המילה וידוי הוא התחברות. כאדם חטא. כואב לו הנקודה שבה הוא הכאיב לשני שגרמה להם להיפרד אחד מהשני. שני חברים טובים, שני אחים. אחד עשה רע לשני. מה הוא עשה? הוא יצר בנקודת ממשק הזאת של החיבור ביניהם החזק, נתן לה מכה, חזקה מאוד. התנתק משהו. אז הוא בוידוי שלו, הוא מצר, הוא כואב על הנקודה של ההיפרדות שהוא עשה שם. מה הוא רוצה? הוא רוצה לחבר. חבר, אני לא מסכים להיפרד. כשאדם נותן מתנה לחברו, הוא בא גם כן לחזק את הנקודת חיבור הזאת, הוא רוצה שתהיה עוד יותר מחוברת. אז מה הוא עושה? הוא גם עושה וידוי. וידוי מעשרות, וידוי ביקורים. המילה וידוי הוא לחזק את הקשר. ולכן הוא שייך הוידוי הזה בין על אבונות ובין על מתנות שאני מביא. אז עכשיו נבין מה זה גם כן לדבר, וידוי. כשאנחנו רוצים, כשאדם עושה וידוי משתו, מה זה וידוי? אני רוצה לחבר. איפה רואים וידוי? במגילת רות. מגיעה רות. אף אחד לא מסתכל עליה. כשמסתכלים, הראיתם את נעמי הבאה עם קלטה משדה מואב. כולם דואגים להגיד, היא יפה, אבל תיזהרו, אל תתרו בה. היא מואביה. היא מואביה. בועז רואה נערה, מתנהגת באיזו צניעות. כשמתכופפת, לא רואים את החלק האחורי שלה, כי כמו האדם שקושר את השרוכים שלו, אוספת ככה בעדינות, שיבולת, שיבולת. רצה, אוספת, רצה לחמותה להביא לה. שאלה מה לאכול, חוזרת לשדה. נסיכה, בת מלך. מלקטת עם עניות. רואה בועז, איזה נערה, אומר. מי זו הנערה הזאת, היא מסכנה, כנראה, בת עשירים, מגיעה לשדות. אומרים לו, היי, מואביה. מי? קורא לה. לכי, קחי איפה שאת רוצה. הגד וגדלי, איזה חסד עשית. עם החיים ועם המתים. עזבת את בית אביך, אל העם אשר לא ידעת. העם שאת לא מכירה אותו, ואת רק מכוח האהבה. לעשות חסד לחמותך, נעמי. את התעלמנת פעמיים, היית אשתו של מחלון וקיליון, כי היא התייבמה. היו בשתי הנשמות. ובאת לתקן, ישלם השם מזכורתך. רות נמסה. אומרת לו, דיברת על ליבי. דיברת על ליבי. הלב שלי טוב. זה לדבר. ואנוכי לא יהיה כאחת שפחותיך. דיברת על ליבי. הוא קנה אותה. במילים של בועז, כבר התחיל החיבור של משיח. זה מה שהמשיח יעשה. זה בזה שהוא הכיר בו. המשיח ידבר ללב. הוא לא יספר לך סיפור על עצמו. מונולוג לא מעניין אותו. הוא לא אומר לך, תספר לי על עצמך. הוא מחבר את הלב שלו עם הלב שלך. חיבור לבבות. זה דיבור. ופה כולם טועים, אין אנשים את הדיבור. אתה רוצה לחבר את הילד שלך אליך? דבר איתו, מה זה דבר איתו? דבר על ליבו. קשה. הוא כבר גדול, לא נעים לך להגיד שאתה אוהב אותו. מסתכל עליך, אבא, מה אתה הולך למות שאתה אומר לי את זה? מה אתה אומר לי שאתה... כל יום. כל יום צריך בן אדם להתנהג, כאילו זה יום... ללכת, לחבק אותו, לחבב אותו. היה גאון עולם, צדיק, מתמידה בעל שם טוב, שהבן שלו כפר בעיקר. קראו לו הבאר מים חיים. קבור בצפת. מי לא יודע מה זה אצל החסידים? ספר באר מים חיים. רבי חיים מצ'רנוביץ.
בעל מופת, צדיק יסוד העולם, שאין כדוגמתו. כתב ספר סידורו של שבת, על שבת קודש, ספר שלם. 400 עמודים הולך להתקודם לשבת. והבן שלו ספר מהבן? הוא, ביום שישי, הראש שלו היה גובה בקומה, מקדושת שבת קודש. היה נהיה גבוה ב-20 סנטימטר. כל העיר ראו את זה. יום שבת היית רואה אותו מרומה, משהו מרעיל. והספר הזה, יש איתו סיפורים מופלאים, מופלאים, מופלאים. בקיצור, אני לא אכנס עכשיו לזה. היה לו בן שפרק עול. ופעם הוא היה בשבת בבית מדרש שלו בצ'רנוביץ. ונכנס אחד מהחסידים בבעלה, והוא צעק, רבי, רבי, הבן שלך יושב במסעדה של הגויים שם, במרכז העיר, עם סיגריה ביד ואוכל חזיר, ומשחק קלפים בשבת. הכל, טוטלוס. הרבי העיר מטלית ככה, כל החסידים הסתכלו, והרב התחיל להזיע, והרב רץ, רץ. כל החסידים יצאו אחריו. ומה הם רואים? הרב רץ לכיוון שם. אומרים, יש שם, רוצים להגן על הרב, יש פה הבן יהיה. ואבא נכנס, ורואה את הבן שלו משחק בקלפים עם סיגריה ואוכל ואלכוהול ומזיע. ואבא לוקח את הטלית, ומנגב לבן את הפנים מהזיעה, ונותן לו שתי נשיקות בלחי ונשיקה במצח והולך. נבעלו, היו פתוחים, הוא בא לתת לו איזו סתירה. והרבי חזר לבית כנסת, התפלל לעמידה בדמעות. כשהגיעו למוסף, לקטר, הבן נכנס בטירוף לבית כנסת, מחבק את אבא וצועק, קטר ייתנו לך השם אלוקינו. לדעת, לאהוב, זה צריך הרבה כוח אמיתי. לא להיות מיסיונר. יש בן אדם אומר, אני אראה לבן שלי שאני אוהב אותו, כדי לעשות טריק, כדי שאני עכשיו אוהב אותו, אז הוא יבוא איתי לבית כנסת אחרי זה. אל תחשוב על זה! אני אוהב אותו כי אני אוהב אותו, נקודה. בלי חוכמות. אם הבן שלך הוא לא טיפש, אם המחשבה שלך הראשונה באה, שאני רוצה לגרום לבן שלי שיואב אותי ולהתפלל, לא אהלת כלום, משום שלא היה חיבור בממשק של אהבה. אני אוהב אותו כי אני אוהב אותו, נקודה. איפה למדים את זה? מאברהם אבינו, עם ישמעאל. הירא הדבר מאוד לאברהם על אודות בנו. אז היה גילוי מהשם, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע בקולה. זאת אומרת שאברהם מצד הצדק, הוא צודק. כך צריך להתנהג. רק כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, שמה ששרה אמרה לו זה היה בנבואה, אז בנבואה צריך לעשות את רצון השם. מצד הנקודה, שרה לא צדקה, מצד היחס של אבא לבן, כך צריך להיות. לא משנה איזה ילד יש לך. רק כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, מה ששרה אומרת לך זה מצד נבואה מה שהיא אומרת, אז שמע בקולה, אתה מחויב לשמוע לנביא, נקודה. אבל מצד האמת, זה החינוך. לא, תגרש, תגרש, בנעמה, לא. הנקודה, אם הילד שלך חש שאין לך את האהבה האמיתית כלפיו, הוא לא יקבל ממך. תאהב אותו איכשהו. כי השם יתברך נתן לך אותו. והוא חלק ממך, ותתייחס לזה כחלק ממך שנפגם. וכי אדם שהיד שלו, יש לו פצעים בידיים, יש לו צרעת על היד, אז יגיד, היד שלי נראית מכוערת, ילך לרופא, יגיד, תקטע את היד, תקטע אותה, תוריד אותה, עם מלאה צרעת. לא, תפל, תרפא אותה. הילד שלך, השם ישמור, הלך לאן שהלך. אז יש לו צרה, תעשה תטפל. איך תטפל? קודם כל תואב. אל תיגאל מהמראה של היד שלך, זו הנקודה הראשונה. אחרי זה תתחיל ללטף. אחרי זה תתחיל לשים שמן, לשים תרופות.
קודם כל תאהב את עצמך. תאהב את הילדים שלך. תאהב את אשתך, תאהב את המשפחה שלך. אל תגיד לא מתאים ישר תזרוק. תאהב. ואז, כשהאהבה תתגבר ותתגבר ותתגבר, אז החיבור הוא חיבור חזק. קודם כל הוא מתחבר אליך. אוטומטית, הוא חש ברצון שלך, אז הוא רוצה לבד, בלי כלום. זה קשה, כי היצר הרע שבנו הוא רע. הוא רוצה שיהיה שנאה קודם כל. אז הוא מכניס שנאה. וגם כשהוא מכניס, הוא אומר, תזמין אותו כדי שיעשה קריאת שמה. כדי שיבוא. הילד לא טיפש, הוא חש בזה. תיתן בצורה טבעית. אני אוהב אותך כי אני אוהב אותך, ולא משנה גם אם תירק לי בפרצוף בינתיים. לא אכפת לי. אני אוהב. וזו הנקודה, אני חוזר של הווידוי דברים, לדבר אל השם. לא יודעים כולנו איך לדבר עם השם. אומר רבנו, מאוד קשה לאדם לדבר דיבור הוגן עם השם. שישתפכו את הנפש פנימית. ולכן גם כוח הדיבור שלנו הוא פגום. וזה הסיפור של מרים הנביאה, שהיא גדולה בנבואה, אבל היא פגמה בדיבור שלה. מה היא ראתה? היא ראתה את ציפורה סובלת. אבל בראייה הזאת היא לא ראתה את משה רבנו עליו. כשאתה מדבר רע, אתה נמצא בחיצוניות. אתה מדבר רע על מה? על מעשה. מעשה שאדם עשה, הוא לא הפנימיות שלו. המעשה, מה הוא מגלה? הוא חלק חיצון. אבל אתה בא ואומר, המעשה שלו מגלה על הפנימיות, לכאורה. זה מה שאנשים רוצים, נוטים לומר. ולכן, הם מרשים לעצמם לומר רע על מה? על הפנימיות. כשאתה אומר הבן אדם רע, הוא רע. מה הוא רע? המשקפיים שלו רעות, האור שלו רע, הוא רע. מה זה הוא? נשמתו רע. אתה מדבר על הפנימיות. איך אתה מדבר על פנימיות, אם אתה לא מכיר? הקדוש ברוך הוא אומר למרים הנביאה, כמה שאת מכירה את משה, שעשית לו בייביסיטר, ושבזכותך הוא בא לעולם, את לא מכירה אותו בכלל. ואומר לה הקדוש ברוך הוא, את רוצה לראות שאת לא מכירה אותו? אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, אתה רוצה לראות שאתה לא מכיר את אחיך משה? בוא נראה. הוא בא לדבר איתם בלי הכנה. הם מזדעזעו כולם, הגוף שלהם לא עומד. אבל הם הקדוש ברוך הוא, למה אתם פוחדים? למה אתם לא יכולים לדבר? אמרו לו, כי באת אלינו בהפתעה. לא אמרת לנו כלום. אבל משה רבנו, איך אני מדבר איתו כל הזמן? אז אתם מבינים שזה דורש הכנה. אז עכשיו אתם מתחילים להבין למה משה רבנו לא נמצא בבית כמו שאתם חושבים. איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה? איך אתם דנים לפי החיצוניות של המעשים, אתם לא נכנסים פנימה. זה הדיבור הפגום. הדיבור הפגום שלנו, הוא משום שאין לנו וידוי דברים. אין לנו את כוח המדבר. גם אם השם יתברך, אתם יודעים מהו החלק הכי גבוה בתפילה? מהו החלק הכי גבוה בתפילה לפי המקובלים? מהו החלק הכי גבוה בתפילת 18? מהו החלק הכי גבוה? שמע תפילה. החלק הכי גבוה, החלק הכי גבוה בתפילה זה שאתם מכוונים טוב, ופתאום יש חלק שאתם לא מדברים כלום. אתם עוצמים את העיניים ואתם עפים. אתם מרגישים את נקודת החיבור עם השם. זהו הדבקות של התפילה. זהו החלק של רוח הקודש שאומר עליה שולחן ארוך בסימן צדיק ת', שמנקים את המחשבה ומרגישים רק את החיבור. חיבור, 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 חיבור. זה החלק הכי גבוה בתפילה. התחברת. קיבלת את הנקודה. אם קיבלת אותה, מובטח לך שכל היום שלך הוא יהיה יום מופלא שבו מופלאים. בלי דיבור. בלי דיבור. יותר גבוה מהדיבור. הגעת להכניס את השם יתברך למחשבה, לרגשות, שם הגעת לעולם שאין בו מילים,
שהוא עולם חיה יחידה. הוא לא נפש רוח נשמה. שמה התחלת לגוע בחיה. ביחידה. יחידה זה אחדות. ייחוד. ייחוד בזיווג הקדוש יש מעוררים. בזיווג יש את המילים, את הרצונות, ימינות לחבקן. ויש את נקודת החיבור שבה לא אומרים מילה. זה החלק הכי גבוה בתפילה שזיווגי מידות העליונות אנחנו מזווגים. בכל מצווה מהמצוות שלנו יש כמו קרן זיווג. ויש זיווגים עד אין סוף, זה דרגות ודרגות. רבנו הארי אומר, אין זיווג אחד. יש. ככל שהאדם מכניס יותר כוונה, יש יותר זיווג. הכוונה היא ההכנה לחיבור הנקודתי. זה מה שאומרים. המילים הן מכינות את האדם, וככל שהאדם מכין יותר ויותר ויותר, כך הוא יחווה בעוצמתיות יותר גדולה את נקודת החיבור עם השם. אבל לזה אתה צריך תפילה שלא ללכת ב-200 כמש. בסדר, כל אחד והנקודה שלו. כל אחד ואיך שהוא מדבר. אז נכון, אם אדם, נכון? אם אדם באמת מתעורר, לכן חסידים הראשונים, המנהג של החסידים, לקרוא תהילים בפני התפילה. מה זה התהילים בפני התפילה? להכין את הלב, להתכונן, לדבר עם השם מילים של ריצוי. התפילה עצמה היא יכולה להיות שנייה. הנקודה של התפילה, כמו שאומרים רבותינו, זה פתילה, אותיות תפילה פתילה. מה זה פתילה? זה שתי חוטים מלופפים אחד על השני בצורה חזקה מאוד. להתלפף עם השם יתברך. איזה חיבור כזה אדיר. זה נקודת התפילה. מי שהגיע לנקודה הזו, הוא יכול להגיע אליה בשנייה. לפעמים אדם יכול להרגיש את החוויה הזאת ברכב שלו. הוא אומר, שמה ישראל השם, הוא רוצה להגיד משהו. פתאום הוא מרגיש איזה חיבור מבהיל עם השם יתברך. אני מכיר בן אדם שחזר בתשועה במכונית. רואה בשיעור, רואה בשיעור של רב, שרב דיבה על תכלית החיים. הוא יצא, זה היה בלילה, והוא חשב על השיעור, הוא לא יכל לנהוג. הוא נעצר, ירד לשולי הכביש עם המכונית, לפני שהיה טלפונים וזה, הוא סיפר לי את זה. הוא סיפר לי את זה, אני כולי התרגשתי, הוא אמר לי, זה היום חמישי בערב, מה הייתי מחלל שבת, הכל. הוא אומר, חבר אמר לי, בוא לשיעור. הלכתי לשיעור תורה. שמעתי את השיעור ושמעתי שהבן אדם, הרב שם אמר, צריך לדבר עם השם. ואמרתי לעצמי, אני בן 30, הולך לבית כנסת, מסורתי. הולך שבתות, מאבא, זה. עושה קידוש, מתי דיברתי בחיים שלי עם השם? מתי דיברתי? הוא אומר, והיה לי תשוקה לדבר עם השם. אבל אמר, אני לא יודע איך לדבר עם השם. אז הוא אומר, ירדתי עם הרכב, כי היה לי רצון כזה, הרגשתי רצון בוער. ירדתי, הוא אומר, פתחתי קצת את החלון, שמתי את הראש על הכיסא ככה, ואמרתי, השם, אני רוצה לדבר איתך. איך מתחילים לדבר איתך? הוא אומר, ומה הרצון? איך מתחילים לדבר? התחלתי לדבר. אבל אני מדבר, והדמעות יורדות. לא רבע שעה ולא. 4 שעות דיבר. זה היה בשעה 12 בלילה. הוא אומר שהוא בכה באותם 4 שעות, מה שהוא לא בכה כל החיים שלו. הוא אומר, עשיתי מקווה עם הדמעות שלי. הוא אומר, חזרתי הביתה, נכנסתי ב5 בבוקר, חיוור כמו סיד. אני נכנס הביתה, רואה שוטרים. אשתו, לא מגיע. מחפשים אותו, איפה הוא היה? ואשתו רואה אותו, אומר, איפה היית? ראתה את הפנים שלו, אומרת, אני יודע שלא עשית שטויות, יש לך אור על הפנים. אז אמרת, יש לי אור על הפנים? טוב, 5 בלילה, יום 6. מכינים שבת, אני שומר שבת. תביא לי את התפילין. והלך להתפלל, ואומר, מה אותו יום? שמר תורה ומצוות. דיבר עם השם. לדבר. תקן את חלק הדיבור שלנו. דיבור זה לא לספר מה אתה, לא לספר מה עשית. אנשים לא מדברים עם הילדים שלהם. אנשים לא מדברים עם אנשים שלהם. לא מדברים, מספרים על עצמם. אשתו מספרת על עצמה והוא מספר על עצמו. תדבר. מה שעשה בועז לרות. אגיד וגד לי כמעט מיוחדת. אני יודע את זה בתור. תעשה וידוי דברים. וידוי.
וידוי זה לא, זה לא, לא לחזור בתשובה על העבירה. זה החלק החיצון של הוידוי. חטאנו, עווינו, פשענו. זה החלק החיצון, החלק הפנימי של הוידוי, זה אני רוצה בחזרה את נקודת הממשק עם השם. בדיוק כמו שאתה מביא מתנה לשם בביקורים ובמעשרות. תחבר. הכוח של המילה, מה זה מילים? זה לקחת אות ואות ולעשות מן הטבע. אותיות עושים טבע שהיא אותיות בית. טבע זה אותיות בית הפוך. הבית. זה להתחבר. זה לקחת שני אבנים ולשים עליהם אריח על גבי לבנה. לתפוס את שניהם ביחד. זה נקרא בית. ולכן בלשון הקודש, כל שורש של מילה הוא שני אבנים ומעליהם עוד אחת. ולכן כל השורשים, רש"י הקדוש אומר לנו, שאין מילה בעברית, שאין לה שורש של שלוש אותיות. גם מילים שהן שתי אותיות, השורש שלהם הוא עוד תוספת של אות. אתה מוריד, אבל השורש הוא לעולם של שלוש. למה? כי לפי חוכמת הקבלה בספר יצירה, האותיות זה בעצם החיבור, והטבע הוא החיבור של אותיות. בן ובת, בן זה בנה. בת זה בתה. אחרי זה אתה תוריד, אתה יכול לשחיק איתו איך שבא לך. לדון, דן, דנה. כן? ככה רש"י הקדוש. אין שורש של שניים בעברית, יש שורש של שלוש. יש ויכוחים בזה, אבל זה התקבלה דעתו של רש"י. השורש של המילים, משום שזה גם מופיע בספרי קבלה. שבעצם המילה היא בנייה וחיבור וממשק. אם אדם מבין את זה, יש לו את הסוד להתגבר על היצר. משום שרק על ידי וידוי אמיתי, וידוי דברים על ידי דיבור, האדם מבין, מעלה, וזהו בעלותך את הנרות. אדם צריך לעלות מתוכו את הנרות הפנימיים שיש בתוכו. כשאהרון הכהן הדליק את המנורה, חז"ל אומרים, רש"י אומר, שאתה לא עוזב את הפתילה, כשמדליקים נרות חנוכה, אם שמתם לב, הרבה פעמים מה אתה עושה? אתה לוקח את הגפרור, אתה רואה שמתחיל להאחז האש, אתה עובר הלאה, אתה אומר, גם אתה פתאום אחד נכבה. למה? כי לא השגחת עליו שתהיה השלבת עולם מאליה. רש"י אומר שצריך להישאר עם הגפרור, עם מה שמדליק על המנורה, עד שהוא רואה אש גדולה ככה עולה, אז הוא עוזב וממשיך הלאה. ראית שהאש עולה עד למעלה, תמשיך הלאה. להעלותך את הנרות זה למשוך את הנרות. למשוך. למה אמרו בעלותך? רש"י התקשה. היית צריך לומר בעל נקרא את המנורה. אז רש"י אומר שגם הדלקה נקראת העלאה, לשם להעלות. אבל אדם צריך להשגיח להעלות את האור הפנימי שלו. אתה לא עוזב את השלהבת עד שראית שהיא נפסת טוב. בעבודת השם, אסור לאדם להדליק ככה צ'יק צ'ק ולעזוב, למה האור הוא נכבה. תשגיח עליו שהוא יעלה נכון. עשית כבר חצי עבודה. הלו התכלית של כל התפילה שלך, של כל הדיבורים שעשית פסוקי דזמרה, וכל עליית העולמות, הוא כדי שתגיע לנקודת הממשק עם השם. זה התכלית של הכל. כשאתה בא ואומר פסוקי דזמרה בהתעוררות, גרמת לזה שהאש שנמצאת בתוכך ברמת הבטן עולה לחזה. אחרי זה אמרת, קדושה ויוצר אור. זה כבר עלה מהחזה לפה. גמרת, העלית לפה. העלית לפה, ואז יש את החיבור במוח, את החיבור עם השם במוח. זה כל כוח התפילה. להעלות, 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 עד שאני אגיע לנקודה שיש לי את החיבור. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ואז יש בחינות של זיווגים. אתם יודעים שיש כמה סוגי זיווגים. יש זיווג. זיווג, מה זה זיווג? זה חיבור, ממשק. פנים באחור. האדם רואה את מי שהוא אוהב, רואה את הגב שלו, אומר, כמה אני מתגעגע אליו. זה נקרא זיווג.
יש. למה אתה גבל אותו פנים? כי הוא ראה אותו מאחור. אבל הוא יודע שלפי סוג ההליכה, זה האדם שהוא אוהב. זה קרובו, זה חברו, זו אשתו, זו בנו. זה זיווג במוח, מתעורר בצלי הרצון לאהוב. הוא מתקדם עוד קצת, הוא רואה אותו, יש פנים באחור ויש אחור בפנים. לפעמים יש אחור באחור, שמעתי קול שלו. והתכלית זה פנים בפנים. פנים בפנים דיבר השם נכון. אתה מרוכז בו ומרוכז בך. שזה התכלית של שיר השירים. אני לדודי, לדודי לי. שזה כל, מה זה כל, כל חודש אלו, כל עשרת ימי תשובה? זה לצאת מכל הקליפות של השנה, מכל היצר הרע, מכל התאוות שתופסות אותנו ומסיחות לנו את הדעת, ויום אדיר אחד בשנה, יום הכיפורים, להסתכל על השם יתברך, והוא מסתכל עלינו. זהו, זה התכלית. יום אדיר בימי שנה. אין סטן שולט בימי הזה. למה? כי אתה מרוכז בשם יתברך ומרוכז בך. אין הסך דעת. זה היום הכי קדוש. זה היום הכי העליון. כמו החתן שמסתכל על הקלה, כשהוא נותן לה את הטבעת, הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. הוא שם שם, זה כל כך, זה שיא השיאים של כל ההכנות של החתונה, של כל הטרחה, של לזכור את הדירה, של העברת דירה שהוא העביר, של הבגדים שהוא קנה. השיא השיאים, מה זה? זה נתינת הטבעת. הרי את מקודשת לי. למי שמכוון ומבין נכון מה שהוא עושה. זה השיא. אז זה הנקודה שלשם אתה צריך לשאוף. בתפילה שלך, להגיע לנקודת החיבור הזאת, שעל זה אומר שולחן ערוך, שזה כעין נבואה לרוח הקודש. זה חלק הדיבור. אם זכית להבין את זה, בכל מקום יהיה לך קל להתנהג עם כל בריאה בעולם, משום שאתה תחתור תמיד לנקודת החיבור שיש בינך לבינו. כי יש נקודה אחת שהיא מאחדת בין כל בני אנוש. חלק הנשמה. לי יש נשמה ולא יש נשמה. אבל אני צריך לדעת להתחבר לחלק הנקודתי, המאיר שבו, כן? יש בו את החלק שיש לי אותו דבר. חלק אלוה ממעל. ביום שאני אתחבר עם החלק אלוה ממעל, שהחלק אלוה ממעל שיש בי ידבק עם החלק אלוה ממעל שבו, אנחנו, האש שלי עוברת אליו מיד. שזהו סוד כמיים פנים לפנים. זה לא רק עם אשתך, אלא... עם כל אדם בעולם. כל אדם, רק שקשה יותר למצוא. אצל אשתך יותר קל לך להגיע לזה, כי כבר עשית הרבה עבודה, שאתה מגיע לרצון שלה יותר בקלות. אבל עם כל אדם בעולם אתה יכול להגיע לזה. נכון. זה יכול להיות עם הסבל, זה יכול להיות... משה רבנו עליו השלום, היה לו את הניצוץ הזה כל כך חזק, שהוא יכול להתחבר עם כל ישראל. צדיקי אמת, הניצוץ שלהם, החלק אלוה הממעל שלהם, כל כך גדול, שהוא נוגע בקלות ובמהירות, בכל חלק, אלוה ממעל, בכל אדם, שזהו שורש נשמה, שזהו עניין של צדיק, צדיק האמת שבדור, שהשורש של הנשמה שלו, היא מגיעה לכל דבר. וזו הנקודה הפנימית. נקודת התאווה שיש לאדם, זה שאדם שוכח מיהו. הוא מחבא ומחשיך את חלק הנשמה הזה. ככל שאדם נופל יותר בתאוות, קשה לו להתחבר לנקודה הפנימית הזאת. אז בתפילה, גם כשהוא מתפלל, הוא יוצא מנקודת החיבור עם השם. יש הרבה מקומות בתפילה שיש לנו יצר הרע, שגם שם הוא נכנס. כשאתה אומר, ברך עלינו, אתה חושב על הפרנסה שלך. אתה חושב, ברך עלינו השם, חסל את, את המינוס בבנק. ברך עלינו השם, שיהיה לי... הרבה אוכל בשולחן, שמקרר שלי יהיה מלא. זה הגיוני, זה סביר. נכון. אבל אל תגזים בזה. תגיד, ברך עלינו השם, לא זה, אם אתה רוצה לכוון יותר טוב, השם, אבא, תעזור לי להיות מחובר אליך, ושלא יפריע לי המינוס בבנק. ברך עלינו השם יתברך, תעזור לי להיות קרוב אליך, שלא יפריע לי כשאני פותח את המקרר ואני רואה שהמקרר ריק. ככה צריך לבקש. לא להגיד ברך עלינו השם, תעזור לי שהחשבון בנק שלי יהיה מלא. כי שמה, מה קרה לך? ירדת לתאווה.
אתה לא תגיע לנקודת הממשק לעולם. אתה תשאר בתאווה שלך. אתה צריך להגיד, ברך עלינו. השם אלוקנו, מה אני צריך להגיד? הקדוש ברוך הוא. אנא ממך, אני רוצה להישאר מחובר אליך, אני לא רוצה שיפריע לי. זה שאין לי אוכל. אחרי זה, השם ברוך הוא ימלא. הוא יודע מה לעשות שלא יפריע לך. אז הוא ימלא. אבל הרצון הפנימי הוא, ושם הנקודה בכל התפילה צריכה להיות. אני רוצה להתחבר אליך. השם, אני רוצה להישאר לך מחובר, אני לא רוצה שיפריע לי הבעיה בבריאות שיש לי. אני לא רוצה שחוסר הבריאות יפריע לי מלהתחבר אליך. לא להגיד, השם תרפא אותי. הנקודה העיקרית מה זה? השם. השם, אני רוצה להמשיך לרוץ איתך את המרתון. אני לא רוצה לנשור כי כואב לי. אבל אני רוצה לרוץ איתך. השם, אני רוצה לרוץ איתך. אבל אני לא רוצה שהרעב שלי יפריע לי להמשיך. ואז מה העיקר? השם. אז אתם רואים איזה סוגי תפילה, איך אפשר? אתם רואים איך תפילה אחת, אתה כולך בשם יתברך, ותפילה שנייה כולך בחוץ. אתה עסוק בעצמך. אתה עסוק במה? אתה עסוק ותיתן לי, בעגבניה שלך, בלחם שלך. לא. וזה הבדל כל כך מהותי. מהותי. זה שולח אותך לגובה מרומים, וזה מוריד אותך לדיוטה התחתונה. איפה זה? זה בראש. איפה שמת את עצמך? איפה אתה ממקם את עצמך? ולכן אתם רואים איך תחילת הפרשה היא מגיעה לגובה מרומים בעלותך את הנרות, בסוף הפרשה קברות התאווה. כשאתה אומר השם, תן לי בשר לאכול, כי אני מתגעגע לבשר של מצרים, ירדת לדיוט התחתונה. אבל אם אתה אומר, השם, אני כל כך רוצה להישאר קרוב לך, אתה יודע, יש לי איזה מי, ואתה מתעונן לפני השם, למה בא לי מחשבה לאכול בשר? אז השם אומר, טוב, תאכל את הבשר, שזה לא יפריע לך. זה מפריע לך, נכון? אתה בן תמותה, נכון? הגוף של האדם זוכר, יש לו זיכרון של ריחות, יש לו זיכרון של מאכלים, נכון, זה נורמלי. ולכן השם יתברך, גם נתן לנו את חלק המצווה, אמר, תאכל ביום שבת קודש, זה כל כולו מצווה, ותמלא את הרצונות שלך. הקדוש ברוך הוא לא ביקש ממך להיות נזיר, קדוש מעונה, לא. העתיד אדם להתאבה. הכל הנאה. הכל הנאה. אבל כמו שאמר, אחד מגיד, רבי אהרון מקרלין, או רבי שלום מקרלין, אני לא זוכר, אחד משניהם, היה יושב, והיה אוכל, והיה שולחן מלא כל טוב. אחד מהחסידים מסתכל על, על האדמור, אומר, אלה האדמורים האלה, חיים טובים יש להם. הוא משחק אותה, מדבר עם המלאכים, העליונים, שולחן מלא לפניו מכל טוב, והחסידים מסתכלים, והוא שולח לחסידים אחרי זה, מהטיש, לדבר השיריים. חיים טובים יש להם. מה ההבדל ביני לבין האדמור? הוא בעל תאווה ואני בעל תאווה. ככה אמר לעצמו בראש. פתח פיו האדמור ואמר, ראה ברוח הקודש, אמר, שלוים ושלוים, איי, יש לך תפוחים, יש לך ענבים, יש לך את כל טוב העולם בשולחן שלפניך, אז מה אתה שונה מכל בעל תאי? חזר ואמר, שלוימה, שלוימה, רוצה לברך את הקדוש ברוך הוא, אבל בלי פרי זה יהיה ברכה לבטלה. אם הוא יגיד בורא פרי העץ, בלי לאכול, אז יהיה ברכה לבטלה. שלוימה אוכל כדי לברך את הקדוש ברוך הוא. והבעל תאי ומברך כדי שיוכל לאכול מהר. כן. אפשר לעבור ליד. לא גבוהות. אפשר לעבור ליד. השאלה מהי הנקודה המרכזית שתופסת לך את החיים שלך. אתה יכול ללבוש את הבגדים הכי יפים בעולם,
אם זה לכבוד השם יתברך. ברור העולם, אם אתה מרגיש כמו הלל הזקן, שהיה הולך ואומר, אני הולך לעשות חסד, לשטוף ולרחוץ בחמם, הכי טוב שיש, עם הסבון הכי טוב שיש, הכי איכותי שיש, אני הולך לרחוץ את הגוף שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אז העבודה שלך היא קודש קודשים. כשאתה לוקח את הליפה, ואתה עושה ככה, אתה עושה מצווה. מה הבוחן, אומר רבי חיים פלאצ'י? שהתלית שלך תהיה התלית הכי יפה שיש. שהתפילין שלך יהיו הכי יפות שיש. שהסידור שלך יהיה הסידור הכי טוב שיש. שהמצוות שאתה עושה יהיו הכי טובות שיש. לא רק הגשמיות שלך. אז מתברך שהכל זה לכבוד ולהתברך. איך שעושים זה להפך? ואדם יכול לחיות ככה. ויש צדיקי עולם שחיו, אומר רבינו, שהצדיקים של היום כולם, יש הרבה אנשים אומרים, מה זה זה? זה רב זה, תראה, יש לו נהג פרטי, יש לו לשכה מפוארת, הייתי בבית שלו, איזה ספות. איזה דברים, אומר רבי נחמן. כתוב בפרקי אבות, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושך. אומר, הצדיקים האלה של הדורות האלה, הם הגלגולים של הצדיקים שסבלו כל הדורות, שהיו בעוני. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לנשמה, סופו לקיימה מעושך. אז צריך לקיים מעושך גם כן. אז גם, וזה יותר קשה. זה הרבה יותר קשה. לעבוד את השם יתברך. כשאתה מול שולחן מלא אבוס, מלא מעדנים, ואתה אומר, הכל לכבודו יתברך. העבודה הכי קשה זה ביום שבת קודש. כשאתה אוכל, זה העבודה הכי קשה. אתה אוכל ואתה מעלה את הדברים לשם שם. ואתה אומר, כן. ואתה אומר לעצמך, לכבודו יתברך. השם רוצה, כמו שאומר רבנו הגר"א, אני בשר ודם. מה לעשות כשהלשון שלי היא מאוד רגישה? כשאני אוכל כבד אבז, אני מרגיש שאני אוכל כבד אבז ויש לי טענות. אבל זה לכבודך יתברך. מה שעשיתי וטרחתי בזה, זה לענק את היום הזה שאתה שבתת בו. אומר באותו רגע, יורדת קדושת קורבנות על האדם, כי לא אכלת קורבן. ואפשרי. אפשר להתלבש ולעשות רצונה של יתברך. וללבוש זה כאילו שאתה לובש בגדי כהן גדול. לכבוד ולתפארת. הכהן גדול יורש את הבגדים לכבוד. לכבוד השכינה. ולתפארת. אתה יכול. ולכן כתוב בשולחן ערוך. את סדר הלבוש, איך אתה מתלבש? סדר הנעליים. כשאתה לובש נעליים, אתה לא לובש רק נעליים כדי לחסות את הרגליים שלך. אתה לובש כדי להגן על הגוף של הקדוש ברוך הוא. ולכן, זה לא הגוף שלך, זה הגוף של השם. אז אתה שם, יש סדר בנעילת הנעליים, ויש סדר בקשירה של הסרוכים. כי זה לא לכבודך, זה לכבודו. אם עשית את זה, כולך קדוש, אתה כהן גדול. ככה אדם יכול לחיות. אם הוא משיג את הנקודה הפנימית הזאת. כל זה נעשה כדי לעורר, כמו שאומר רבנו החובת הלבבות. כל המצוות וכל הדיבורים, זה נעשה כדי לעורר את הנקודה שבלב, את הנקודה הפנימית הנפלאה הזו, לעורר אותה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, עילת העילות וסיבות כל הסיבות, להתחבר עם הנקודה של האין סוף, ולהאיר שהאין סוף הזה יאיר בתוכנו ברוך ה' לעולם.